היי לכולם, הפעם נדבר על מטריצה הפיכה, מטריצה ריבועית, תיקרא הפיכה, אם קיימת מטריצה ריבועית אחרת, כך שמכפלתן היא ה-identity matrix. אז בגדול, אנחנו רוצים לקחת איזושהי מטריצה ריבועית, לבצע עליה איזושהי פעולה, אם ניתן, ואם קיימת מטריצה כזאת, והצלחנו בכל מיני דרכים למצוא אותה, אז אנחנו נוכל לעשות dot product בין המטריצה המקורית שלנו למטריצה החדשה שיצרנו, ונקבל את ה-identity matrix. אז בואו נתחיל. כרגיל, אנחנו נשתמש בנמפי ובמטפוטליב, ויצרתי פה חתיכה ממש קטנה של קוד, רק כדי לתאר את העניין על סקלרים. אז פה יצרתי איזשהו מספר רנדומלי, אני שומר אותו לתוך X, ופה על ידי החישוב הזה, אני אקבל לתוך I תמיד את המספר 1. למה? כי אני מכפיל את המספר הרנדומלי שיצרנו, באותו המספר בחזקת מינוס 1. אז לא משנה איזה מספר רנדומלי נקבל, אני אריץ את זה שוב ושוב, אנחנו תמיד נקבל פה 1. אם אני אפתח מחשבון ואני אעשה נגיד 8 בחזקת מינוס 1, אז אנחנו נקבל איזשהו מספר. עכשיו אם אני את המספר הזה ארצה להכפיל ב-8, אז אנחנו נקבל 1. אוקיי? אז זה הרעיון שלנו, פחות או יותר, אבל אנחנו נרחיב אותו למטריצות, וככה מתארים את זה בדרך כלל, איזושהי מטריצה A, אנחנו רוצים למצוא את המטריצה B, שדוט פרודקט ביניהם יהיה שווה ל-identity matrix. אז פה החלטתי להשתמש במטריצות עם אינטיג'רים, אבל זה סתם לצורך הנוחות, שנוכל לראות את המטריצות שלנו, בצורה כזאת. אז זו המטריצה A, ואני עכשיו ארצה למצוא את המטריצה ההופכית. עכשיו, לפי ההגדרה, מטריצה יכולה להיות הפיכה אך ורק אם הדטרמיננטה שלה היא לא אפס. זאת אומרת, המטריצה הזו שאנחנו רוצים לבדוק אם היא הפיכה, לא יכולה להיות rank deficient. זאת אומרת, סט כל העמודות והשורות שלה חייב להיות בלתי תלוי. זאת אומרת שאנחנו לא נוכל צור בעצם אף אחת מהשורות או העמודות על ידי איזושהי מניפולציה לינארית שנעשה על השורות והעמודות האחרות. אנחנו בדרך כלל נשתמש בכל מיני כלים רנדומליים כדי לייצר את המטריצות שלנו, אז בדרך כלל לא יהיה כמעט שום סיכוי שהמטריצות שניצור יהיו rank deficient, אבל אנחנו נבדוק את זה פה. אז קודם כל אני אבדוק מה הדטרמיננטה של המטריצה שיצרנו. קיבלנו איזשהו מספר, הוא לא 0, אז אנחנו יכולים לדעת שהמטריצה שלנו A היא full rank, או כמו שאומרים בעברית, לא סינגולרית, והיא מטריצה הפיכה. אז במודול linalg של numpy אנחנו נמצא את הפונקציה inv, והיא בעצם תחזיר לנו את המטריצה ההופכית ל-A, נשמור אותה לתוך B. כן, אנחנו יכולים לראות את זה בעצם בצורה כזאת, אין בה משהו יותר מדי מיוחד. אבל אם אנחנו נבצע dot product בין שתי המטריצות ונסתכל על I, אז אנחנו בעצם נקבל את ה-identity matrix, ותשימו לב שאנחנו כרגיל נקבל תוצאות שהן מאוד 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 קרובות. E בחזקת מינוס 17 זה מאוד מאוד קרוב ל-0, אבל בכל זאת אנחנו יכולים לראות שהאלכסון שלנו הוא 1, ואם אנחנו נצייר את מטריצה A, מטריצה B ואת מה שקיבלנו מדוט פרודקט ביניהם, אז אנחנו נוכל לראות שאכן, כן, זה A, זה B, וזאת היא ה-identity matrix. אז בואו נראה איך מחשבים את זה, זאת הנוסחה שלנו. אנחנו בעצם ניצור איזושהי מטריצה שנקראת ה-adjugate matrix, ונחלק את זה בדטרמיננטה של A, וזה מה שייתן לנו את המטריצה ההופכית. שימו לב שהדטרמיננטה לא יכולה להיות 0, בדיוק בגלל הסיבה הזאת, כי אנחנו לא יכולים לחלק ב-0. אז לשלב הראשון אנחנו ניצור מטריצה חדשה מהדטרמיננטות של ה-minors, אני מיד אראה מה זה, זה נקרא גם כן matrix of cofactors. אז אנחנו עכשיו ניצור גם כן מטריצה של 3 על 3, אבל אנחנו נבצע תהליך כזה. כדי לחשב מה נשים במקום הזה, אז אנחנו בעצם נמצא את הדטרמיננטה של החתיכה הזאת. זאת אומרת, אנחנו נמחק את השורה הזאת ואת העמודה הזאת, ואז יהיה לנו את 4 המספרים האלה, ומהם ניצור מטריצה שלה נחשב את הדטרמיננטה, כמו שראינו, המספר הזה כפול המספר הזה, מינוס המספר הזה כפול המספר הזה. אחר כך, כדי למצוא את הערך שנשים במקום הזה, נמחק את העמודה הזאת, את השורה הזאת, המטריצה שתישאר לנו תהיה מורכבת מהאלמנטים הזה, הזה, הזה והזה, ואז מהם אנחנו ניצור מטריצה שנחשב לה את הדטרמיננטה, אותו דבר, זה כפול זה מינוס
זה כפול זה. הבא בתור לערך הזה, אנחנו שוב פעם נמחק את השורה הזאת ואת העמודה הזאת, אוקיי? ואז יהיה לנו את הערכים האלה והאלה. גם כן, מטריצה, ונחשב את הדטרמיננטה שלה, זה כפול זה מינוס זה כפול זה. זה היה לשורה הראשונה. לשורה השנייה, לערך הזה, אז אנחנו נמחק את כל השורה הזאת ואת העמודה הזאת, אוקיי? אז יהיה לנו את הערך הזה, הזה, הזה והזה, ואז אנחנו נעשה עוד פעם חישוב של הדטרמיננטה, הערך הזה כפול הערך הזה מינוס זה כפול זה. יש פה את כל התהליך האלגברי, שמתי פה בלינק, למי שרוצה לראות סרטון נחמד. אז זה בעצם המטריצה שאנחנו ניצור לשלב הראשון. אוקיי, אני מייצר פה בעצם את מטריצת האפסים, היא תהיה בגודל זהה למטריצה שלנו, ואנחנו פה רואים עם שתי לולאות, אני מחשב את הדטרמיננטה, לוקח את הדבר הזה, מוחק את כל השורה הזאת, ואז אני מוחק גם את כל העמודה ה-J, ואני בעצם עושה חישוב של הדטרמיננטה של המטריצה שנקבל, ושומר את זה למקום, בדיוק כמו שהסברתי. אז זה ייתן לנו בעצם מטריצה. וזה בעצם אחרי מה שהדגמתי, אני אדגים את זה עוד פעם רק על הערך הראשון, זאת אומרת, כן, למקום הזה אנחנו נקבל 66 כפול 21 מינוס, נעשה את זה, 65 כפול מינוס 18, אוקיי? ועכשיו אנחנו נעשה, כן, זה מינוס הדבר הזה, זה המספר שקיבלנו, זה המספר הראשון. זה היה השלב הראשון, קיבלנו את המטריצה הזאת. בשלב הבא, אנחנו נשנה חלק מהסימנים שיש לנו פה. אני אנסה להסביר את זה עם הפאטרן הבא. אז בעצם אנחנו נשנה את הסימנים, אחד שמופיע הסימון של המינוסים. אנחנו נעשה מינוס 459, מינוס 1344, מינוס 1158. ופה מינוס ומינוס יצא לנו פלוס בעצם, כן? אז יצא לנו פה 7414, אז אנחנו ניישם את השינויים האלה על המיקומים האלה, כמובן שאם המטריצה שלנו הייתה גדולה יותר, אז הפאטרן הזה היה גדול יותר. אז אנקדוטה מעניינת לגבי החתיכת קוד הזאת, זה שכשניסיתי לכתוב את זה בהתחלה, די תצלתי, ואז ביקשתי מצ'אט GPT שיכתוב לי משהו, כתבנו המון קוד ביחד, אבל בסוף התייאשתי, אז כתבתי קוד שממש גרוע, אבל עובד, ואז ביקשתי ממנו לנסות לשפר לי את הקוד, וגם כן, הוא לא הצליח. זה גרם לי לחשוב קצת על התבונה האנושית ועל היתרון שיש לנו בזה שאנחנו יכולים לכתוב דברים גרועים שעובדים, ושזה בטח קצת קשה למכונות לעשות דברים כאלה, אבל לא משנה, אז נתקדם עם החישוב. כן, בוא נסתכל רגע שוב פעם פה. אז אנחנו בעצם, כן, אנחנו רוצים את האג'וגייט, אז אנחנו כמעט שמה. האג'וגייט הוא בעצם מה שקיבלנו פה בסוף, רק שעושים לזה טרנספוז, כן, אז זה מה שקורה פה. ואת זה אנחנו כופלים באחד חלקי הדטרמיננטה של A, ואז את זה אנחנו נשמור לתוך B, וזהו, ו-B יהיה המטריצה ההופכית. ואם אנחנו נעשה את A dot product ל-B, אז אנחנו בעצם נקבל את ה-identity matrix. הנה פה אני מצייר את זה. הנה, זה מה שקיבלנו. אז אוקיי, אז ראינו דרך אחת איך לחשב את המטריצה ההופכית שלנו. אני אראה לכם שאפשר גם להשתמש ב-reduced row echelon form, שראינו אותה כבר כמה פעמים. ראינו כזה שבעצם אנחנו ניקח את המטריצה שלנו, ואנחנו נחבר, כן, עם concatenate, את ה-identity matrix מצד ימין. אוקיי, אז יהיה לנו מין מטריצה רחבה, שבצד שמאל זה המטריצה שלנו, ובצד ימין זאת ה-identity matrix. אז אחרי שנבצע את ה-reduced row echelon form, אז אנחנו נקבל לצד ימין את ה-identity matrix, ובצד שמאל נקבל את המטריצה ההופכית, וגם פה אם אני אעשה dot product בין A ל-B, אז אנחנו נקבל את ה-identity matrix. שימו לב שהפעם השתמשתי ב-SymPy, כי שם המודול של ה-reduced row echelon form. אז קיים מושג שנקרא left inverse ו-right inverse, בעצם במצבים שבהם המטריצה שלנו היא או מטריצה גבוהה, כן, שבה מספר השורות יותר גדול ממספר העמודות, או במטריצה רחבה, כן, שבה המספר של השורות קטן ממספר העמודות. אז אמנם במצב כזה יש בעיה עם החישוב של הדטרמיננטה של מטריצות כאלה, אבל הרעיון של left inverse ו-right inverse הוא בעצם איזשהו טריק שאפשר בעצם לבצע כדי לקבל identity matrix. אז בואו נראה מה קורה פה. במידה והמספר של השורות גדול ממספר העמודות, בואו נראה מטריצה כזאת רגע, מטריצה כזאת. אנחנו נרצה למצוא את המטריצה ההופכית שלה, אז בואו נראה, הדרגה של המטריצה הזאת היא 3, אז כן, אנחנו רואים שיש פה איזושהי בעייתיות. אז מה שנעשה זה נייצר full rank matrix בצורה הזאת, אנחנו ניקח את המטריצה שלנו, הטרנספוז שלה, נעשה dot product בינה לבין המטריצה שלנו, זה ייתן לנו מטריצה בגודל 3 על 3, בואו נראה את זה רגע.
אוקיי? והמטריצה הזאת תהיה full rank, כן? אז על המטריצה הזאת אנחנו נוכל לקבל את האינברס שלה, ועכשיו אנחנו נוכל להשתמש במטריצה שקיבלנו פה, כל הדבר הזה, dot product המטריצה שלנו, המקורית, ופה אנחנו נקבל את ה-identity matrix. אז תשימו לב שכל הדבר הזה נמצא מצד שמאל למטריצה שלנו, ולא הייתי יכול לעשות את זה הפוך בעצם, כי זה פשוט לא היה עובד. לא היינו מקבלים את ה-identity matrix, אוקיי? זה תהליך מאוד דומה, כאשר אנחנו רוצים למצוא את ה, מה שנקרא ה-right inverse. אז אותו דבר, הפעם מדובר במטריצה רחבה, יש לנו 3 שורות ו8 עמודות, בוא נראה אותה. אז בעצם שוב פעם, מה שאני רוצה לעשות, זה הפעם אני רוצה, כן, תשימו לב שזה הפוך הפעם. בואו נריץ את זה רגע כדי שזה יסדר את המטריצה שלנו, יופי. אז תשימו לב שפה זה הפוך, פה שמנו את הטרנספוז בצד שמאל. הפעם אנחנו נרצה שהטרנספוז יהיה בצד ימין. ואחרי שאנחנו עושים את הפעולה הזאת, בעצם הכל אותו דבר, גם פה כל החתיכה הזאת תהיה מצד ימין. ואנחנו מקבלים את ה-identity matrix. אוקיי, אז בנוסף לכל מה שראינו עד עכשיו, יש גם קונספט שנקרא פסודו אינברס, שזה בעצם איזשהו טריק שעוזר לנו במצבים שבהם המטריצה שלנו היא לא פול רנק, ואנחנו בכל זאת צריכים לחלץ ממנה איזושהי מטריצה הופכית. אז בואו נראה מצב כזה. אז הנה, במקרה הזה אני מייצר מטריצה בגודל 10 על 10, ואני אומר שהעמודה במקום ה-0 תהיה שווה לחיבור שבין העמודה במקום ה-1 והעמודה במקום ה-2. אז אנחנו נוכל לראות שאם אני אשתמש בנקודה matrix rank, ואני אחשב את הדרגה של המטריצה, אז אנחנו נקבל בעצם 9 ולא 10. אוקיי, אז פה עשיתי כבר את כל ההדפסות האלה, ומה שעשיתי זה כן ניסיתי להשתמש ב-LA inverse על A, אפילו שהיא rank deficient, ולעשות dot product בינה לבין A, ולראות מה יוצא לנו. אז בכל זאת יוצא משהו, אבל זה לא ה-identity matrix. הוא רוצה להיות ה-identity matrix, אבל זה לא ממש מצליח לו. אז מה שאנחנו יכולים לעשות זה להשתמש בפונקציה שונה, לא inv, אלא p-inv, שזאת פונקציה שמממשת לנו את ה-more Penrose inverse. אז פה אני שומר ל-p-inv את מה שנקבל מהפונקציה הזאת, ואנחנו נצייר את זה ונראה שאנחנו מקבלים, גם כן, לא בדיוק את ה-identity matrix, אבל יותר קרוב. אוקיי, וזה מה שאפשר לעשות במצבים כאשר אין ברירה, חייבים להשתמש במשהו, והמטריצה המקורית שלנו היא rank deficient. דבר אחרון, תשימו לב לנקודה מעניינת בקשר ל-more Penrose inverse. כאשר אנחנו נשתמש ב-more Penrose inverse על מטריצה שהיא full rank, אז אנחנו נקבל בעצם את האינברס הזהה, כן? הנה פה אני מייצר מטריצה רנדומלית 10 על 10, ואני אבדוק מה ה-inv שלה, ואני אבדוק מה ה-p-inv שלה, ואני אבדוק אם יצאו לנו מטריצות דומות, ואכן יוצאות לנו מטריצות דומות, אפילו שהן לא זהות בגלל כל מיני אי-דיוקים וחוסר יציבות בחישובים האלה, אבל עדיין אפשר להגיד שהן יוצאות בדיוק אותו דבר. טוב, חברים וחברות, אני מקווה שאתם נהנים מהערוץ וממה שאני עושה בו, אז בבקשה, לא להסס, לעשות סאבסקרייב, לעשות לייקים, לשתף, זה עוזר לי מאוד. אנחנו נמשיך בסרטון הבא. יאללה ביי.